ומה כל חבר'ה, וברוכים הבאים לעוד סרטון של שי פוקימון ISL. ורק רציתי להודיע שאני לא פורש, אני רק הייתי בהפסקה קצרה בגלל שכל המהומה על הדמו של פיפה 17 וכל זה. אז יש לי שתי הודעות, ההודעה הראשונה שאני לא פורש, ההודעה השנייה היא בשואו. אני החלטתי שהשם שלי זה לא טוב שיהיה בלייב, אז אני משנה עכשיו את השם כמו שאתם אפילו רואים. ועכשיו היוזר זה והפול ניים ממשיך להיות עכשיו שמו של הערוץ. אז רק שתתעדכנו, אז כמו שאתם רואים, עכשיו זה של פוקימון ISL, כדאי לחפש אותי עכשיו. אז מקווה שאתם נהנתם חברים, ואנחנו נתראה בסרטון הבא.